תקבל סטארט-אפ. שוב, הנודל זה לא משהו, נכון? עכשיו תקשיב טוב. מתחים של עוף שהם מוכנים כבר מראש. חתוכים, מטובלים. וואלה. אתה רק מוסיף את זה לנודלס או למה שאתה לא מכין. בום, הרמת את המנה. אהבת? זה להיכנס את 50-50. עכשיו רק צריך למצוא לזה איזה שם קליט ככה. ביטחוני עוף. בום. תיאבון. פירת צבי מגישה, סדרת ביטחוני עוף שתעשה לכם מהפכה בארוחה, עשוי מנתח שלם ומשדרגים במהירות כל מנה. עושה 50-50. פירת צבי, אי אפשר להתאפק.